פרויקט 3 תורת הזרימה, קפיצה הידראולית. ראשית נציג את מערכת הניסוי ואת ההנחות הרלוונטיות לנו לניסוי. כעת נציג את מהלך הניסוי. ככה מודדים רדיוס, חברים. אנחנו נגיד שזה יוצא 6.5 מילימטרים. כעת נפתח את הרקע התיאורטי ונציג ביטוי לגובה EG2. להלן תוצאות הניסוי וסיבות אפשריות לסטייה בתוצאות. נקודות נוספות למחשבה והעמקה.